כן, שלומית, את הלמבורגיני. תקני אפילו 2 כאלה. כן, גם לחמותך. טוב, אז נקניקי, אני שואלת פה סכומים. בוא נעשה את זה ככה. הבנתי שלקחת לי את ליעד וגם את ימין לטים שלך, והחליפה הזאת היא מה זה מוחה, אבל תקשיב. הבנתי שלקחת גם את ליעד וגם את ימין לטים שלך. זה לא בסדר, אתה צריך להביא לי מישהו. זה אני הכי חזק, הכי טוב. שיט, כבר 4:15. זה הרגיל של 4:15. בואו נמשיך. טוב, אז נקניקי, מעכשיו כל עוקב שתעלה אני אתן לך שקל עד שסוף סוף תחזיר לי או את ליעד או את ימין. אבל עדיף שתחזיר לי את ליעד, למה ימין הוא סתם פצע. אוקיי, תודה רבה. עד אז אני הייתי בוס, אני צריך אותך שנייה? מה אתה רוצה? מה? תנבל את הצילומים, זה קשור לליעד, זה קשור לימין. קשור לנקניקי? שם אותו בתוך לחמניה? לא, לצערנו, בכל מקרה. אז למה זה קשור? למשכורת שלי, בוס. משכורת? למה אני אשלם לך? אני אדבר עם עצמי, לתוך קיר, ואז מוסיף הקלטה בעריכה. זה בשביל הסרטון, בוס, תזרום כבר. שיהיה, כל עוד יביא לי צפיות. טוב, אז איך אתה משלם לי? מה אני כבר יכול לשלם לך? מה, אתה רוצה את השקל הזה? מה, אתה תין נקניקי? אתה עוקב חרב? תראה לי עכשיו שאתה עוקב. אני לא אמיתי. שיט, נכון, אתה לא אמיתי. אז אתה תין נקניק. שיט. אתה לא תין נקניקי בעצם. אתה גם לא תין קפטן קרינג'. אם אתה תומך תין קפטן קרינג' היחיד שיש לי. ואתה לא אמיתי. אז אין לי תומכי קפטן קרינג'. בקיצור, כן, לגבי המשכורת שלך. איך אני יכול לשאול? מה אתה אומר על הכובע הזה? תמות. לא? אוקיי. אתה רוצה משהו שאף אחד לעולם לא ידע מה זה? זה ממש טוב. זה גם עלה לי לא קצת כסף. כן, נקצו אותי לגמרי. יופי, אולי שעון. שעון? איזה שעון? מה אתה מדבר? איזה שעון? שאתה יושב עליו באוזן? אני לא יושב על שום דבר. למה שאני אשב על השעון הזה? ולמה שאני אביא לך אותו בכלל? כי זה בשביל הסרטון. תביא אותו עכשיו. אתה רוצה את השעון הזה? קח אותו. רק תמקניקי. אז בקיצור, בואו נחזור לענייננו. עד אז, אני הייתי קפטן קרינג', אתם הייתם אלה ששמים סאב. יאללה ביי.